אדוני היושב-ראש, חברות וחברי הכנסת, ככל שהלחץ שלנו על החמאס מתגבר, כך מתברר או כך מתגבר גם קמפיין הטרלול. ככל שלא מצליח הקמפיין שלכם בכיכרות וברחובות, כך אתם מעלים את הטון וכך אתם מערימים גיבובי שקרים. ולכן אני לא מתכוון להתייחס לכל ההשמצות השקריות שנאמרו כאן, אבל חשבתי שאתייחס לשלושה דברים. כן. חבר הכנסת חמד עמאר אמר, לא באו ראשי רשויות. טוב, היה שם, אצל הדרוזים, כן? היו שם יאסר בדרן, יושב ראש היישובים. היו שם ראשי יישובים מסג'ור, מירכא, מחורפיש, מאבו סנאן, מעוספיא ועוד. נתנו לאחרונה 365 מיליון שקל, מיד, עזרה ראשונה. אנחנו עובדים עכשיו בימים האלה על תוכנית חומש, אגב, זה לא פעם ראשונה, כשנכנסתי לראשות הממשלה, בפעם הראשונה, ועשינו קיצוצים רוחביים, אמרתי, אני מחריג את אחינו ואחיותינו הדרוזים, יש לנו חובה מיוחדת כלפיהם, ולא סתם... חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, קריאה שנייה. אנחנו דנים גם בשאלת חוק קמיניץ, הקנסות, צמצום כל הבעיה הזאת של פגיעה בבנייה ללוחמים גיבורים שחזרו. כל זה מתנהל עכשיו, בדיוק הפוך ממה שאמרת. מה עוד אמרתם? אין תוכנית לצפון, אין כסף לצפון. שמנו עכשיו מיליארדים לצפון, ואמרתם, ולא מיניתם אחראים. לא, מינינו, מיניתי את צ'ייני. האלוף צ'ייני. ומה מעכב כרגע? מה מעכב שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע? קריאה ראשונה. מה מעכב שבוע אחרי שבוע? כדאי שתשמעו, תוכלו להוסיף את זה לצעקות. אולי בכיוון הנכון. מה שמעכב את זה, זה טענה חוזרת ונשנית חדשה, כל פעם, חדשות לבקרים, של הייעוץ המשפטי. פתאום צ'ייני, אלוף בישראל, מוערך על ידי כולם, תתקבל בהתלהבות על ידי כל ראשי היישובים בצפון, פתאום יש שאלה אם מותר למנות אותו. בטח שמותר, צריך, חבל על הזמן. דבר שלישי, אמרתם, אני לא נפגש עם משפחות החטופים. אני נפגשתי עשרות פעמים, מאות שעות עם מאות חטופים. אבל לא מהקיבוצים, מהקיבוצים, מהעיר. מהמושבים, מהעיר, מהכפר, מהקיבוץ. אני שומע אותם, אני מקשיב להם, אני שומע את הכאב שלהם. ואשתי עושה את זה, לא פחות ממני, ולא סתם כדי לסמן וי, אלא באמת יושבת, והם באים כל כך טעונים בהשמצות שלכם ושל האולפנים, והם יוצאים החוצה, הם לא מאמינים. הם אומרים, איך יכול להיות? שמה שאנחנו רואים כאן, את היחס, את ההתחשבות, את ההזדהות, איך זה יכול להיות? זה לא מסתדר. אבל זה לא מפריע, כי אחד או שניים יוצאים החוצה, יוצאים בפני האולפנים ואומרים את מה שאומרים. אבל האמת היא זאת, אני נפגש איתם, אני נפגש איתם, אני מחבק אותם, אני מבין את הכאב שלהם, גם של השכול וגם של אי-הוודאות, ואנחנו מחויבים להחזיר את כולם. אני מבקש לומר לכם, אנחנו מתקדמים בשיטתיות להשגת יעדי המלחמה. שחרור החטופים, חיסול החמאס, והבטחה שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל. אנחנו משיגים את היעדים הללו בזכות השילוב בין הלחץ הצבאי והלחץ המדיני. ואני יכול להגיד לכם חד משמעית, החמאס אכן בלחץ. הוא בלחץ כי אנחנו מחסלים את בכירי מפקדיו. הוא בלחץ כי אנחנו מחסלים את אלפי מחבליו. הוא בלחץ כי נכנסנו לרפיח ולפילדלפי ואנחנו מחזיקים אותו בגרון. חבר הכנסת איימן עודה, קריאה ראשונה.
תודה. החמאס בלחץ, כי הוא מבין שאנחנו לא מרפים, שאנחנו לא מוותרים, ואנחנו נמצאים במצב הזה רק בגלל שהתעקשנו אל מול הלחצים העצומים מבית ומן החוץ, מן העולם הזה. חבר הכנסת רון כץ, קריאה ראשונה. גם מארצות הברית. התעקשתי לא להפסיק את המלחמה. התעקשתי לעמוד על הדרישות שלנו. התעקשתי להקשיב לחיילים הגיבורים שלנו, למפקדים המצוינים שלנו, להמשיך את הלחץ. בזמן שרבים בבית הזה, חברת הכנסת בן ארי, בבקשה. ובאולפנים, והלשעברים כולם, הסבירו שאי אפשר לנצח את החמאס. הסבירו, יש פה רעיון. אי אפשר לנצח רעיון. טוב, יש רעיון שנקרא הנאציזם. הנאו-נאצים עדיין חיים בגרמניה, אבל לפני 80 שנה חיסלו את השלטון הנאצי, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות, לחסל את השלטון הנאו-נאצי הזה בעזה. לחסל רעיון. אנחנו באים לחסל את היכולות השלטוניות והצבאיות של החמאס, ואנחנו מתקדמים לשם צעד אחר צעד. בזמן שרבים בבית הזה הסבירו שאין מה להיכנס לרפיח, שאין מה לתפוס את פילדלפי, וחוץ מזה, אמריקה מתנגדת. אמריקה מעכבת נשק. ואם ניכנס לרפיח, תהרוס את מערכת היחסים איתה. ואני אמרתי, ועוד איך אמרו, ואיך אתם אומרים, מתועד בפרוטוקולים שאף אחד לא משנה. מתועד, גם מתועד, גם מתועד. תהרוס את אמריקה. אנחנו תלויים באמריקה, תלות מוחלטת. איך אפשר? איך אפשר לצאת נגד זה? איך אפשר להתעקש להיכנס לרפיח? ואני אמרתי, מה שאמרתי גם לידידי הנשיא ביידן, אין לנו ברירה. אנחנו חייבים להיכנס לרפיח. אנחנו לא נשאיר שם ארבעה גדודים, אנחנו לא נשאיר רבע מהצבא הנאצי עומד על תילו, אנחנו לא נימנע מלהיכנס לברלין. אנחנו נעשה את זה, כי אנחנו בדרך לניצחון המוחלט. ואני אמרתי, מה זה כפסע? ואני אמרתי, רבותיי במזרח, גבירותיי ורבותיי, במזרח, אני אסביר, תודה. אני אסביר. מה שביקשו מאיתנו זה להפסיק את המלחמה אחרי שנכנסנו, בניגוד לדעתם של רבים, במהלך קרקעי, כבשנו את העיר עזה, נכנסנו לשיפה, נכנסנו לח'אן יונס, נכנסנו, עמדנו להיכנס לרפיח. אמרו לנו, תעצרו. מי אמר? נשיא ביידן וכל הקהילה הבינלאומית ורבים כאן גם. אמרו לנו, תעצרו, מספיק, אפשר לסיים את המלחמה, צריך להתפשר, צריך להבין, אי אפשר לנצח את החמאס, אי אפשר להשמיד את הרעיון. זה מה שצריך, ולא נקבל חטופים. חברי הכנסת, עד כאן. עד כאן, תודה. אחרי שאמרו לנו את כל זה, אחרי שאמרו לנו את כל זה, אני נתתי את ההשוואה ואמרתי, תארו לכם. שבעלות הברית, אחרי שפלשו לנורמנדיה, נכנסו לצרפת, נכנסו לגרמניה, כבשו, תיארו, 80% מגרמניה, הם היו אומרים, בוא נעצור, נשאיר 20% מהצבא הגרמני על תילו, ולא ניכנס לבונקר של היטלר בברלין, זה בסדר, אפשר לסיים עכשיו את המלחמה. ובכן, זה דבר שלא מקובל היה עליי. ועמדתי מול כל הלחצים הללו, והנה נכנסנו. חבר הכנסת רם בן ברק, חבר הכנסת רון כץ, די. כי התשובה היא שבמזרח התיכון מעריכים את החזק והנחוש, ולא את החלש והרופס. וראו זה פלא. וראו זה פלא, צה"ל מפליא במכותיו והחמאס מתחיל להתגמש. ואגב, אני גם בדרך לארצות הברית לדבר בפעם הרביעית בפני שני בתי הקונגרס, להיפגש עם הנשיא ביידן ועם אחרים. עכשיו, אמרו לנו שהחמאס לא התגמש,
שהגענו לגבול היכולות שלנו. אמרו לנו שהחמאס לא יסכים לשחרר חטופים בלי שנסכים מראש לסיים את המלחמה. אבל פתאום הוא מסכים. אמרו לנו שהוא לא יסכים, שהוא ידרוש שהמשא ומתן יימשך לעד. אמנם הוא יוותר על כך שנצהיר מראש שאנחנו לא מסיימים את המלחמה, אבל בפועל הוא ידרוש מאיתנו להישאר במשא ומתן עד הודעה חדשה. ופתאום, תחת הלחץ והמכות, פתאום גם בזה הוא מתגמש. ועכשיו אומרים לנו, הוא לא יסכים שנישאר בפילדלפי ושנמנע העברת נשק ממצרים, הוא לא יסכים שנמנע כניסת מחבלים ואמל"ח לצפון הרצועה, הוא לא יסכים שנמקסם את מספר המשוחררים. ואני אומר לכם, ככל שנתמיד בלחץ, הוא יוותר יותר ויותר. וזאת הדרך היחידה לשחרר את הבנים ואת הבנות, את הנשים והגברים, את הצעירים והקשישים, את החיים והחללים. אני חושב שאם זה היה תלוי בכם באופוזיציה, באולפנים, בלשעברים, אתם כבר הייתם נכנעים מזמן. אתם הייתם מסיימים את המלחמה, הייתם מקבלים את התנאי הזה. חברת הכנסת בן ארי, קריאה ראשונה. בלי חיסול מפקדים, בלי שליטה ברפיח ובפילדלפי, ומוחמד דף היה מסתובב כמנצח. עם כל החוזק שלך... אתם במקום להטיל עליו פצצה. איפה היית? הייתם נותנים לו הסכם גז בעזה. בדיוק כפי שעשיתם לנסראללה בלבנון. ככה לא מנצחים מלחמה. חברת הכנסת ככה לא מנהלים משא ומתן. אנחנו נחושים לנצח במלחמה. אנחנו נחושים להחזיר את כל חטופינו. והמפתח הוא לחץ, לחץ ועוד לחץ. ואני רוצה לשתף אתכם בשני סודות. אחד, הלחץ שאני מדבר עליו צריך להיות מופנה לסנוואר. ולא לראש ממשלת ישראל. והדבר השני, הלחץ שלכם עליי לא יעזור. רוח העם וגבורת הלוחמים מאמינים בדרך שאנחנו מובילים. חברת הכנסת בן ארי, די. הדרך שלכם היא גם להפסיד במלחמה וגם להפקיר את רוב החטופים לגורלם המר. חבר הכנסת בן ארי, אני נחוש לשחרר את כל החטופים וגם לנצח במלחמה. זה הניצחון המוחלט. ועכשיו, לפני שאני אגיד... חבר הכנסת רם בן ברק, לפני שאני אגיד את מילת הסיום... לפני שאני אגיד את מילת הסיום, אני רוצה להגיד משהו על ועדת החקירה. הממלכתית, הלאומית, איזה שתרצו. הגיע לידי מכתב שכתב הדוכס מוולינגטון לממשלה בלונדון. הם שלחו ועדת חקירה. הוא היה בספרד, בדרך לפורטוגל, נאבק בנפוליאון, בדרך לווטרלו. וועדת החקירה נשלחה וביקשה ממנו לתת דיווח מדויק על מספר העוקפים לסוסים שהוא משתמש בהם, על מספר יריות האוהלים, על מספר מוטות האוהלים, והוא השיב, אני מאוד מעריך את הבדיקה הזאת. חברת הכנסת לזימי, קריאה ראשונה. אני מאוד מעריך את הבדיקה הזאת, ואני רוצה לדווח לכם שיש באמת מחסור של כך וכך לירות סטרלינג בגדוד אחד. אנחנו נחפש את זה עד תום. והוא אמר, יש גם שאלה של צנצנות ריבה בגדוד אחר, שעדיין לא הגענו למיצוי האמת לגביהם. אבל אני מבקש מכם, מכובדיי, חבר הכנסת סובה, להחליט, קריאה ראשונה. בין שני דברים, בין שתי משימות. חבר הכנסת סובה, האם אתם רוצים שאני אתעסק עכשיו במענה לצבא הפקידים שלכם, או האם אתם רוצים שאני אנצח את נפוליאון? תחליטו, אני לא יכול לעשות את שניהם בבת אחת. ובכן, אני רוצה עכשיו לנצח את החמאס, ויהיה לנו זמן לבדוק את כל צנצנות הריבה וגם דברים אחרים בהמשך. תודה רבה. חברי הכנסת, די. אני מתכוון.
האופוזיציה חבר הכנסת יאיר לפיד לשאת את דברו. אתם מפריעים לו כרגע. אתם מפריעים לחבר הכנסת לפיד. חברת הכנסת בן ארי. שחבר